مانيا ولا ألمانيا من أسرة تيب أحلى مانيا إز مانيا مقصيتا ما شو تيب أحلى مانيا إز مانيا مانيا كزوتي لو هيتالي مزمان أحلى مانيا إز مانيا תקרא את זה מניה, זה מן, יא, מן, יא, איש השם, איש השם, אני איש השם? לא, אני מחרבן ומעשן ומעונן ומזדיין, אני לא איש השם, לא, לא, אני סתם במניה, אחלה מניה, אחלה מניה שבעולם, אחלה מניה. איך היא עולה ועולה ועולה ועולה, זאת מניה של עם סגולה, קיבלתי סחחורת, איזו מערבולת מהמניה, איזה מניה, יא ורדי, אחלה מניה, איזה מניה, אלוהים עדי, אחלה מניה, אחי הרבק, אחלה רבק שבעולם, תודה על מניה, כזאת היא מניה, שלא הייתה לי מזמן, אחלה רבק, איזה רבק אתה שבשמיים שומר עלינו אחלה רבק, איך היא עולה ועולה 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 זאת מניה של עם סגולה אחלה רבק, איזה רבק רבק מהסרטים יש לנו רבותיי אחלה רבק, איזה רבק וואי וואי וואי